They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. ב-Ever After High. התלמידים מבלים את היום במשחקים על השלג ועל הקרח. החלקה אומנותית היא דרכה של אשלין לחגוג את יופיו של החורף. היא לא ידעה שהמחול היפהפה שלה עומד להיות מסוכן. סליחה, סנאו בני. אז מה את אומרת, דוקסית? לא מגיעה לרמה שלי. זה רגע רגוע ומושלם שראוי להיכנס לספר המחזור. אני מודה, זה באמת משהו. משהו משעמם. אני מחכה למתחרה. אני לא יודעת, הולי. אני אכשל בטוח. אני חדשה בזה. לכי על זה, פופי. זכרי, אם תיכנעי לפחד, הפחד ינצח. ו... אני בוחרת שהסיפור שלי יהיה חסר פחד. התחרות מתחילה, פופי אוהייר. כל מה שתעשי, אעשה טוב יותר ממך. אוי לא, פופי. אני לפחד, הפחד ינצח. ואני בוחרת לא לפחד. זהירות, אשלין! על הקרח. זה בטח מזל של מתחילים. נראה לי שלכולנו שיחק המזל היום. זה רגע מושלם לספר המחזור. שלא לדבר על זה.